לא מתגייסים, לא מצביעים. ליברמן, זו לא דמוקרטיה, זו דיקטטורה. אני אהיה עם זה הכי פתוח. אני לצערי לא שירתתי. אני לא מצפה לקבל מהמדינה כלום. לא הטבות דיור, לא הטבות מס, כלום. זה שמור למי שנתן מעצמו ושירת. ועדיין, זכות ההצבעה היא של כל אזרח. נקודה. גם שלי, גם של מי שלא שירת. זה לא פרס, זו לא מתנה. זו זכות אדם בסיסית, להצביע בדמוקרטיה. לא חסרות סנקציות שניתן להפעיל על מי שלא מתגייס. לקיחת הקצבאות מהמגזר החרדי, שלילת האפליה המתקנת במגזר הערבי. אבל להגיד לא התגייסת, לא מצביע, זה כמו להגיד רק מי שאני מאפשר לו יכול להשפיע. זה מדרון חלקלק שיפגע בכולנו. אני בעד שכל אחד יתרום. אני בעד שהמדינה תחזק את מי ששירת. אבל לשלול זכויות יסוד זו לא פטריוטיות. זו קבורת הדמוקרטיה.